שלום לכם, שלום דרור. שלום ענת. מה יש לנו היום? בואו נראה. בואו נראה. מתפקדי העבודה נוהרים היום לקלפיות, ואנחנו שואלים איך הם הושפעו מהדימויים הטלוויזיוניים של גבאי ופרץ. ההפגנות בטורקיה נגד ארדואן, מה יעלה בגורל הדיקטטורות המזרח תיכוניות? שחקן הכדורסל קארם משעור הוכתם במכבי, איך יסלול את הדרך לשילוב שחקנים נוספים מהמגזר הערבי בספורט? גילויי שנאה ברשתות החברתיות כלפי אוכלוסיית הלהט"ב מתאגדות למה שמכונה דוח השנאה. נשמע מה מסקנותיו. וסטארט-אפים עובדים על טכנולוגיה שתפקידה לקרוא לנו את המחשבות. חמש מקורי, מתחילים. הסיבוב השני בבחירות לרשות מפלגת העבודה בעיצומו. 52,205 מתפקדים יוצאים בתקווה להכריע את זהות המנהיג, האם זה ימיר פרץ הוותיק או אבי גבאי החדש. אנחנו נעבור עכשיו לקלפי בגני התערוכה, שם נמצא מזכ"ל מפלגת העבודה ערן חרמוני. היי, ערב טוב. ערב טוב, ערן. מה אחוז ההצבעה עד עכשיו? אנחנו כרגע עומדים על כ-31% ההצבעה, מאוד דומה לסיבוב הקודם. כן. ואני מניח שבאמת בשעות הקרובות אנחנו נראה תנועה נוספת, בסך הכל מדובר בהשתתפות ערה, כמו בסיבוב הקודם, מהבחינה הזאת, זו מערכת בחירות שאנחנו רואים שהציבור, וציבור החברים בפרט, מגלה בעניין רב. יש כבר ספקולציות בתוך המפלגה? אני, כל אחד עם הספקולציות שלו, אני מאוד משתדל לא להיכנס דווקא למקומות האלה. אני כן רואה מערכת בחירות שמייצרת עניין, שמייצרת למפלגת העבודה מומנטום, שמתנהלת עד לשעה זו באופן תקין, באופן מאוד מאוד מקצועי ורציני. אני חושב שבכלל הבחירות האלה עושות טוב למפלגת העבודה, ואני מניח שהיום בערב, כמובן, יהיה מישהו שנצח, אנחנו נצטרך כולנו להתלכד, לעמוד לצידו, תהיה פה שמחה גדולה היום בערב. בטוח. ומכאן אנחנו צריך לצאת בכל הכוח לדרך. בוודאי, זה התפקיד שלי כמזכ"ל מפלגה, אבל לא רק, ביחד עם חברי הסיעה, ביחד עם שאר המועמדים. ערן, אם לפני חודש היינו אומרים לך שזו תהיה מערכת בחירות כל כך מלאת בז ועניין, היית קונה את זה? היית מאמין בכלל? אני האמנתי. אני יודע שאם היו שואלים לפני מספר חודשים, הרבה מאוד מהפרשנים והעיתונאים, היו להם כל מיני תחזיות לא פשוטות עבור מפלגת העבודה. אבל אני מאמין במפלגת העבודה מסיבה מאוד פשוטה. אני חושב שזאת מפלגה שיש לה בסיס מאוד מאוד מוצק, אני חושב שזו מפלגה שיש לה תפיסת עולם, מפלגה שהיא באמת הגורם הפוליטי היחידי שיכול לייצר אלטרנטיבה ממשית לימין. והנה אתם רואים, בחירות מדברות בעד עצמן. בוא נראה כל ימים אם המפלגה באמת תצליח להתלכד סביב התוצאות האלה. אגב, מתי התוצאות? שעה אחרי? יש כאן איזושהי טכנולוגיה באוויר? אנחנו מקיימים כאמור בחירות ממוחשבות מלאות. המשמעות של זה, ש9:30, 9:45, גג 10, אנחנו עם תוצאות מלאות. תודה, תודה ערן. תודה ערן. תודה לכם ובהצלחה לכולם. לכולם, כן. איתנו באולפן דוקטור דן הרב מבית הספר לתקשורת במסלול האקדמי במכללה למינהל. שלום לך. שלום. אתה עוסק הרבה בטלוויזיה וזיכרון, בעיקר בנושא של מלחמות, אבל היום אנחנו מדברים על בחירות. נכון. נכון, אנחנו בעצם, האנשים הולכים להצביע בעד שני דימויים. הדימוי של גבאי, הדימוי של פרץ. נכון. בואו ככה ננסה לנתח את הדימויים האלה. טוב, הדימויים האלה, קודם כל צריך להגיד, פרץ מגיע לסיפור הזה כבר עמוס מטען חזותי, כן. היסטורי, מלא. גבאי הוא טבולה ראסה מבחינת האייקון שהוא מייצג. כן. לגבאי יש סיפור. סיפור של אדם שצמח מלמטה, self-made man, אדם שהצליח מאוד, אבל בעצם אין איזשהו דימוי מאוד חזק שנטוע בזיכרון הקולקטיבי שמיוחס לו. היום התחילו לדבר על השיער שלו, נכון? מחפשים איזשהו מדברים משהו... מדברים גם על ההצבעה בליכוד, שזה איזשהו... כן, אבל מחפשים איזה משהו להתעלות בו כדי להגדיר את האיש הזה. פרץ מגיע עם שק של דימויים. וזה לטובתו? זאת שאלה טובה. אני חושב שכן ולא, מכיוון שפרץ מגיע עם סיפור מאוד מאוד עשיר של הבן אדם גם, צמח מלמטה וכן הלאה, מנהיג פועלים, השפה, המשקפת במלחמת לבנון. רק נזכיר, הסתכל במשקפת סגורה בזמן מלחמת לבנון השנייה. נכון. רוחת פדיחה. נכון. זאת הייתה פדיחה בזמנה, בזמן ההתרחשות. אני חושב שבזיכרון הציבורי, אתם תתפלאו אולי לשמוע, המשקפת הזאת לא פועלת היום בהכרח לרעתו. אנשים זוכרים
זוכרים, אנשים זוכרים, אבל מאז עברנו איזשהו שלב, ואנחנו עדיין מחפשים, תראה, אנחנו חיים בעידן שבו אנחנו תופסים את הפוליטיקאים שלנו יותר ויותר כבני אדם, אנחנו מכירים את החולשות שלהם, הטלוויזיה כבר חשפה. בעיקר את החולשות שלהם. נכון, הטלוויזיה כבר חשפה את הפוליטיקאים שלנו, לא כאנשים מורמים מעם, אלא כאנשים כמונו. ולכן אנחנו מתייחסים בסלחנות מסוימת גם לפדיחות שלהם. הנושא של המשקפת, אנשים זוכרים. אנשים זוכרים. עכשיו תגיד, דימוי הוא נבנה בשני מישורים, נכון? גם לאורך זמן, כמו שאמרת, וגם דבר אחד קטן שעשה, תמונה אחת, אריק שרון עם התחבושת. אני חושב שדימוי חייב אייקון. אייקון מכונה, נקרא לזה ככה, הוא קורה, לא במקרה, הוא קורה כשסדר מסוים מתערער, כשמשהו מסוים קורס, כשמשהו, שסדר אחר בא ואמור להחליף אותו, ואייקון זה הדבר שאנחנו כחברה מחפשים כדי איזשהו דימוי אחד. זה הנעת שאנחנו שמים על ה... איזשהו דימוי אחד נורא נורא מתומצת ועוצמתי שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה הסיפור החדש, שבגין נמצא על הבופור במלחמת לבנון, זה הופך לאייקון, כי זה במילה אחת שאומר, היו להם מכונות יריעה, אנחנו מבינים שהמנהיגות מנותקת לחלוטין מן השטח. זה הופך לאייקון של מלחמת לבנון. הזכרת את אריק שרון, אותו דבר. צליחת התעלה, אריק מלך ישראל. וכשאתה מדבר על גבאי ופרץ במקרה הזה, בתקופה הקצרה הזאת של הבחירות ששמענו עליהן אולי יותר מדי, ניסו לבנות איזשהו דימוי שמנותק ממה שהכרנו אותם עד עכשיו? אני חושב שגבאי הולך על מה שהוא יכול ללכת עליו, שזה לדעתי הדימוי של האיש השקט, המוצלח, הלא מתלהם. אומנם מזרחי, אבל לא מייצג את הסטריאוטיפ המזרחי, אלא משהו מאוד שקול, לא רק שני מדי וכן הלאה. אני חושב שפרץ מייצג בשבילנו משהו הרבה יותר חם, רק שני וכן הלאה. עד כמה הדברים האלה הם מתוכננים? אנחנו יודעים שכל האנשים האלה הם מוקפים ביועצים ובדוברי. עד כמה הדבר הזה... אני חושב שגם וגם, אבל אני חושב ששום ייעוץ תקשורתי לא מסוגל לשנות ב-180 מעלות תדמית של אדם מסוים. אני חושב ש... ייעוץ תקשורתי טוב, ייעוץ תדביתי טוב, עובד ביחד עם מה שיש, ואולי מעצים תכונות שקיימות, ומסוגל אולי קצת למתן תכונות שליליות שנראות באותו רגע כלא רלוונטיות. ומה התפקיד של הטלוויזיה ביודעין או לא ביודעין? עד כמה יש לה השפעה? בדיוק. שאלת ההשפעה של הטלוויזיה זה שאלה שאנחנו לא נצא ממנה פה. קשה מאוד למדוד השפעה של תקשורת, אבל אני חושב שעל הטלוויזיה יש די יכולת, כמו שאמרתי קודם, להעצים את אותן תכונות, בעיקר את התכונות החזותיות. עד כמה שהדבר הזה מצער אותנו, בסופו של דבר אנחנו מצביעים על דימוי. אנחנו לא מצביעים על מהות, אנחנו לא מצביעים על מצע, אנחנו לא מצביעים על סדר יום. כן. אם רק היינו גם יודעים מה ההבדל ביניהם בדיוק, זה היה... כן, זה סוציאליסט, זה קפיטליסט, נכון? זה כבר לא שאלה של דימויים, זה הדבר עצמו. מעניין, עכשיו, אמרת שהדברים לא עצרים רק במלחמות ובקונפליקטים, ופה זה בעצם לא... כאילו, אייקון לא יצא מהמערכת הבחירות הזאת. אני לא חושב שיכול לצאת אייקון מהמערכת הזאת, למרות שהיא לכאורה דרמטית, התקשורת מנסה להציג אותה כסיפור חדש. אני לא חושב שבאמת יכול להוציא. אני בכלל חושב שנורא קשה היום במציאות התקשורתית העכשווית לייצר אייקונים או לברוא, או שיווצרו אייקונים יש מאין. פשוט כולנו מצלמים, כולנו חשופים לכל כך הרבה מסרים בכל רגע נתון ברשת החברתית וכן הלאה, כדי שמשהו ייווצר כאייקון הוא צריך להיות כל כך קיצוני. תחשוב על הסוף התאומים. זה אייקון. טוב, אז אני מעדיף, אז בואו ניתן הפסקה קצת על האייקונים. ניתן גם הפסקה קצת לבחירות במפלגת העבודה. כן, תודה רבה, דוקטור דנה רב. תודה רבה. כן. טוב, נעבור למקומות קרובים אלינו אחרי חוקים. שנה לאחר ניסיון ההפיכה בטורקיה שלא צלח, ולמרות היד הקשה שמפעיל ארדואן, שוב פעם ההמונים יוצאים למחות נגד השלטון, בראשה מנהיג האופוזיציה. אז האם מחאה אזרחית יכולה להיות יעילה בדיקטטורה מזרח תיכונית? בואו נשמע רגע את ארדואן במסיבת העיתונאים ב-G20, כשהוא נדרש להתייחס להפגנות ולמידת החופש בטורקיה. אגר אוזגולוקלר דוניאסנדה ישויוסק, Türkiye Cumhuriyeti'nin %52'sinin halkının %52'sinin oyunu alarak cumhurbaşkanı olmuş olan bir cumhurbaşkanına Almanya'da bir salon toplantısında konuşma müsaadesi vermeyenler kusura bakmasınlar özgürlüklerden bahsedemezler. טוב. איזה מציאה מטורפת, כן? איתנו פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז דיין לחקר המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב. שלום לך. שלום, ערב טוב. תן לנו קצת רקע על ההפגנות האלה, המחאות. כמה הן נמשכות? זה דבר מאוד מעניין. אנחנו רואים פה את מנהיג האופוזיציה, שבאמת מפלגת העם הרפובליקנית, שבמחאה על מעצר של חבר פרלמנט כמליסטי,
מארגן הפגנה מאנקרה לאיסטנבול, וסוחב אחריו במצטבר מיליון איש. מדהים. דבר הזה לא פשוט. צריך לזכור שזאת טורקיה של שנה אחרי ניסיון הפיכת הנפל, של גל אדיר של מעצרים באקדמיה, בית המשפט, צבא ועוד כאלה וכאלה. עיתונאים כמובן. ואנחנו באמת שואלים את עצמנו שתי שאלות. שאלה ראשונה, איך ארדואן נותן לזה לקרות? הוא נותן לזה לקרות כי הוא לוקח בחשבון שההפגנה הזו היא לא הפגנה אלימה. הוא מתהדר אפילו כלפי חוץ. הדמוקרט הרון גדול. יפה, ראית כאן גם בדברים איך הוא מדבר על 52% ומפלים מילותיו בכל העניין של חופש. משתמש במילות דמוקרטיה. ממש, ממש. הוא מדבר כאן כמובן לאוזן מערבית. הוא גם חושש שדברים יצאו משליטה אם כנגד ציבור כזה הוא יפעיל כוח. כן. יש לו את החשש הזה. אבל ארדואן כמו ארדואן, ונדמה לי שאנחנו צריכים לזכור היום, זה שליט שאין לו מחר. הוא יודע, ידוע היטב, שביום שהוא יופל, בין אם חוקית או לא חוקית, הוא עושה את דרכו לבית האסורים, לבית הכלא, ואולי גם יותר גרוע מזה. ולכן מבחינתו... אגב לקיר... ממש, זה פוליטיק אוף סורווייבל. ברגע שהוא יגיע למסקנה שההפגנה כזו מסכנת באמת את שלטונו, הוא פשוט יהפוך אותה ללא חוקית, כי זו הפגנה שקיבלה אישור, ופשוט ישתמש בכל מה שהוא עשה בצבא, במערכת השיטור, כדי לבוא חשבון. זה גם עונה לי, עכשיו ענית לי על השאלה שאתה לשאול, אתה יודע, רציתי, אני כל כך מעריך את הטורקים האלה, שלמרות האלימות בהפגנות והמעצרים וכל זה, הם ממשיכים לצאת וממשיכים להפגין, הם יודעים שיכולים להרוג אותם והם ממשיכים לצאת, אז אולי גם הם מבינים שהוא עם, הם מבינים את זה שהוא עם הגב לקיר, נכון? הם מבינים שהוא עם הגב לקיר, אבל הם מבינים שההפגנה כזו, היא הפגנה שאולי תסמן אנשים, אבל לא יהיה כאן בעצם קלאשז, לא יהיו כאן התנגשויות רחוב, כי כל עוד ארדואן נותן לזה להתחולל על פי חוק, הוא בעצם מבין שזה בשליטה. אני רק אומר לנו, זה בעצם דיקטטורה מזרח תיכונית פאר אקסלנס. מה שארדואן רק עושה, זה שהוא משתמש באמצעים דמוקרטיים, כי זו הייתה דמוקרטיה, לבצר דיקטטורה, וזה הדבר המעניין כאן. אבל ארדואן הוא גם... העם שהוא שולט עליו שונה מהעם שעליו אסד שולט, או שיתר הדיקטטורים במזרח התיכון שלט עליהם. העם שלו ידע חילוניות, ואולי זאת בכלל הסיבה שהוא יוצא לכל ההפגנות האלה. כי הוא זוכר עולם ליברלי. הזדמנות אבל להשוות בין שתי הדיקטטורים. בוא נשווה, בהחלט, אני קודם כל מסכים עם הקביעה הזאת. טורקיה ידעה ימים אחרים. שימי לב שהאליטות כאן משחקות תפקיד מאוד חשוב, אנקרה ואיסטנבול. שהן אליטות חילוניות? כן, והן אנטי ארדואן. ראינו את זה גם בתוצאות הבחירות. לא כולן, אבל הרוב. אם אנחנו נרד לערי הפריפריה, לערי השדה, שם אנחנו נראה תמונה הפוכה כמובן, כי ארדואן יודע גם להפעיל סובסידיות והרבה מאוד דברים כדי לקנות את הציבור שמבחינה סוציו-אקונומית מצבו. ארדואן הוא פופוליסט, אבל הוא גם יודע לעשות את זה בכוח כמו שראינו. לגבי סוריה... שמצאי סוריה, בואו רק נשמע את ראש מפלגת העם הרפובליקאית שדיבר אתמול בעצרת. Yaşadığımız dönem bir dikta dönemidir. Herkes bunu çok iyi bilmeli. Yaşadığımız dönem bir dikta dönemidir. Yaşadığımız döneme benzeyen 1940'ların Almanya'sından örnek vermek isterim. עכשיו, זה האיש שהוביל את כל המחאה. אנחנו בעצם נראה אם יהיה לזה המשך. משום שאני קשה לי להאמין שאנשים סתם יצאו בלי שיהיה בעצם ראש. והאיש הזה עדיין יכול להלך חופשי? האיש הזה כן, כי הוא מנהיג האופוזיציה. וכמובן שארדואן משתמש בו עד גבול מסוים. אבל היום בבוקר, אוניברסיטת בוואזיצ'י, שביקרתי שם כמה פעמים באיסטנבול, אוניברסיטה מאוד מפורסמת, 80 אנשי האקדמיה נעצרו, זו תגובה ראשונה. וארדואן, כמו ארדואן, כמו שאמרתי קודם לכן, ברגע שהוא יחוש שיש בדל של סיכוי שהדבר הזה יזעזע את כיסאו, הוא ישלוף את החרבות והוא ידע לעשות זאת. תגיד, אני לא יכולתי, אתה יודע, אני רגיל לשמוע את ההשוואות לגרמניה ואצלנו. גם שם, משתמשים שם הרבה בשיח הזה של גרמניה והיטלר ו... תראה, מה שעושים פה, בגלל שזו מדינה, כמו שענת אמרה, יותר פתוחה וכזאת שמדברת, יש כאן בעצם ניסיון היסטורי ויש כאן בעצם אמירה שפה ארדואן מבקש...
מהשופטים לעשות את מה שהפירר עשה בגרמניה כדי להכתיב לשופטים בעצם מה לייצר. צריך לזכור שארדואן שינה את כל מערכת המשפט, את כל מערכת הצבא, הוא עשה שם שינויים פרסונליים, הזיז אנשים והביא אנשים לטעמו, ואני חושב שמאוד חשוב שאנחנו נזכור שיש לנו כאן חיה פוליטית, ארדואן, מסוג אחר. מה שאפשר לקרוא לו זה מקדשים את הפוליטיקס אוף סרווייבל. תראו את בשאר אל-אסד. בדיוק, אתה יכול למצוא לנו את הדמיון בין שני המנהיגים היחידים שהצליחו לשרוד במזרח התיכון. כן, אבל יש הבדל, אבל בשאר, לבשאר בעצם שיחק גם המזל. זה שהוא בסופו של דבר מפלצת, לא, זה דבר מאוד חשוב. לא נראה ככה מבחוץ, מה שאתה. דבר מאוד חשוב. לקדאפי, למשל, לא היה מזל. נכון. כי בעצם אנשי נאטו ואחרים באו וצרו עליו יחד עם המורדים. פה בעצם בשאר קיבל את אובמה, שהיה מאוד עששן, וקיבל אסרטיביות רוסית ואת האיראנים. הם נשאו אותו על כפיים ועד היום הם עושים זאת, ולכן צריך מזל בחיים. גם למנהיגים. ולארדואן יהיה אותו מזל? אני חושב שלארדואן זה סיפור אחר. הוא בוטח בעצמו, יש לו חלומות גדולה, הוא רוצה להפוך להיות מנהיג סוני במזרח התיכון. אני חושב שמבחינה זאת יהיו עוד לארדואן אתגרים. זה כן אומר, אני לא חושב שצריך למחוק את מה שראינו. יש לזה משמעות, אבל אם יש דבר שאני כן מעביר קו בין בשאר אל-אסד לבין ארדואן, זה כשזה מגיע יום הדין. כלומר, אתה מסוגל להפסיד את כיסאך סלש חייך, אז המטרה מקדשת את האמצעים, ואנחנו רואים את זה בסוריה, רואים את זה היום בטורקיה. מבחינתנו בעצם זה היינו הך. וואו, טוב. פרופסור רבי, כמו תמיד, תענוג. תודה, תודה רבה. תענוג ואימא. תודה רבה. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחרי השחקן כדורסל ערבי, כרם אשמוך, תם בביתה, במכבי תל אביב, סליחה, בביתה. זה החזונות שלך. איך הוא יסלול, והאם הוא יסלול את הדרך לשילוב שחקנים ערבים נוספים בכדורסל, וגם דוח הסינה פורסם סביב התגופות ברשת לקהילה הגאה. כבר חוזרים. הערב. מפלגת העבודה בוחרת מנהיג. ערב שידורי מיוחד של כאן ואחר. אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה. לי היה ברור שזר הוא הכי חזק בבית ואין מה לדאוג. אני רוצה שכל העולם יחזור לאחרות שאני אוכל ליהנות עם אבא בריא. מחלה ללא מזור נופלת באמצע החיים. אני מאבדת אותו לאט לאט כל יום עוד קצת. שרק יהיה את החצי חיוך הזה שהיה עוד לפני חצי שנה. אבא, אני אוהבת. אני אמרתי לעצמי, רותם, את חיה את מה שקיים. אני לא יכולה להגיד לילדים שלי שיהיו מאושרים מהחיים ושאני לא אדגים להם את זה. לא אמורים להזדקן ביחד, היינו אמורים... חתיך. זמן אמת, מחר, אחרי חדשות הערב. השוטרים שלנו, הביטו בהם ותהיו בטוחים. תהיו בטוחים שאותה השוטרת תטפל ברגישות בריב קשה. ברגע לאחר מכן תתמודד באומץ עם אירוע טרור. והשוטר שמתמודד בנחישות עם אירוע לאומי ידע גם להציל ילדה קטנה. המשרד לביטחון הפנים, משטרת ישראל, מחויבים לביטחון שלך. המכבייה בשיאה. בואו להתרגש ולהנות מהאירועים של המכבייה. כ-10,000 ספורטאים, 43 ענפי ספורט, 80 מדינות. המכבייה ה-20. מכבי תל אביב בכדורסל החתימה לראשונה שחקן ערבי שגם נחשב לאחד השחקנים המצטיינים בליגה הישראלית בעונה החולפת. איתנו שניים, עיתונאי הספורט יואב ברוביץ' וכדורגלן העבר ג'ימי טורק. שלום לשניכם. שלום, אהלן. נתחיל איתך יואב, תספר לנו קצת כמה הצעד הזה משמעותי.
הצעד הזה מאוד משמעותי. קודם כל, בהיבט המקצועי, קארם אשור כדורסלן מצטיין, שהיה שנה שעברה הישראלי הכי טוב בליגת העל, עם מספרים נהדרים, אז הוא באמת השתדרג מההיבט המקצועי, מההיבט של שכר, אבל המשמעות של זה היא בסופו של דבר זניחה, לעומת הצעד היותר משמעותי שמגיע כדורסלן ערבי-ישראלי, שלא היה בליגה הזאת 30 שנה, כדורסלן ערבי-ישראלי מגיע למכבי תל אביב, ולמרות שקארם אשור לא אוהב לדבר על זה, והוא בכלל, הוא מתנזר מרעיונות באופן כללי, יש פה צעד חברתי חשוב, כיוון שאין ערבים בכדורסל, אין ערבים בכלל בספורט, כלומר, חוץ מכדורגל, 50 שנה, מדינת ישראל לא שלחה ספורטאי ערבי, ג'ימי היה האחרון ב-1976, אבל בספורט יחידני, 50 שנה, מדינת ישראל שלחה מאות רבות של ספורטאים, אף לא ערבי אחד, 20% מהאוכלוסייה. אף אחד לא מדבר על זה, כולם משתיקים את זה, אף אחד לא שואל את השאלות, איפה הולכים המשאבים, למה אין שוויוניות, אז שמגיע אחד כזה כמו קארם אשור, באמת אין כדורסל במגזר הערבי, ואילוי כזה מצליח לפרוץ, צריך לנצל את זה כדי לשאול את השאלות האלה. במקומות אחרים, כאשר ג'קי רובינסון, שחקן הבייסבול הראשון בארצות הברית, כל ילד מכיר אותו, כל ילד מכיר את המורשת שלו, את החשיבות, חשוב שיגיעו אחריו עשרות ומאות נוספים, כאן זה ייבחן. האם נראה עשרות כדורסלנים אחרי קארם אשור? אני אומר לצערי הרב, כנראה שלא. כי הם לא עומדים בתור, מה שנקרא. לפי מה שאתה אומר, אין כדורסלנים. אני לא שמעתי על הכדורסלנים ערבים. ג'ימי, תסביר לנו. אין, האמת שבמגזר הערבי גם אין אפשרויות. בואו ניתן דוגמה קלאסית לקבוצת כדורגל. יש קבוצת כדורגל בני סכנין, שכבר המון שנים, וקבוצה לגיטימית, וקבוצה שעשתה כמה דברים יפים, והם בסדר. אבל התקציבים, הקבוצה הזאת של בני סכנין, יש להם אצטדיון שנבנה על ידי כסף קטרי. קוראים לה אצטדיון דוחה. כן. עכשיו, בכל המדינה פה דוחה, טרור, לא טרור, כן, כסף מפה, לא משנה. עכשיו, מתקנים במגזר הערבי, אני מדבר על כדורגל, כן. כמעט ואין בשום מקום. בכל מקום בארץ בונים אצטדיונים, נותנים, עושים הכל, כן. אבל במקומות האלה... בוודאי שאין בריכות שחייה עולמות. אין בריכות... אין ספורטאי אולימפי אחד ב-50 שנה. עוד, כן. יש עוד ענף ספורט שיש בו המון ספורטאים ערבים, שזה אגרוף, שזה, אתה יודע, בשכונה. כן. מתאספים בשכונה ומרביצים אחד לשני, בסדר. אבל זה לא כן. משהו ממוסד, זה לא משהו שהמערכת מלמעלה אומרת, אני רוצה. עכשיו, ויש פוטנציאל, כמו שיש בכדורגל פוטנציאל היום, אתה רואה כמה, מבחינת אחוזים, כן. כמה, 15-20%. הספורט היחיד שיש ייצוג עולם. תגיד שימי, איך, בוא נדבר רגע, התגובות שהוא יקבל, זאת אומרת, אנחנו יודעים כבר שהקהל של הכדורגל הוא די גזעני בהכללה, כן, נגד ערבים. בכדורסל, עד עכשיו לא היו ערבים, אז אנחנו לא יכולים לבחון את זה. נכון, תשמע, קודם כל, באופן כללי, מכבי תל אביב עשתה צעד נכון, היא לקחה אותו לא בגלל שהוא ערבי ולא בגלל העיניים היפות שלו, אלא בגלל שהיו לו מספרים טובים ושחקן טוב וכל הדברים החיובים. והקהל תמיד לא שואבת את ה... כן. עכשיו, אני חושב שזה מהלך גדול של ההנהלה, לא לקחה בחשבון שהוא ערבי או כזה או אחר. זה בטוח היה שם. בסדר, היה, אבל עוד פעם, אני מהצד שלי, אני אומר כל הכבוד שהם עשו את המהלך הזה, אבל אנחנו יודעים חלק גדול מהאוהדי הכדורסל של מכבי תל אביב בכדורסל הם גם אוהדי כדורגל. נו, ואתה מכיר אותם טוב? אני מכיר אותם יותר מדי טוב. מה קיבלת מהם? קיבלתי מהם הרבה דברים שליליים, אני מקווה. אני רק יכול לקוות. שהם לא התנהגו ל... אבל ג'ימי, באמת, אתה היית אחד השחקנים הראשונים, שנות ה-70, כדורגל, דרור סיפר לי פה מאחר רק להם כמה הוא מעריץ אותך. מה אתה יכול לומר עכשיו לקארם? איזה טיפים יש לך בשבילו? ממה שאתה חווית? אני כספורטאי, שבאתי להפועל תל אביב, ידעתי. אני לא יכול להיות כמו משה או כמו אברהם. אני, באופן כללי, תמיד נתתי מתוך עצמי, אף אחד לא אמר לי את זה. אני הייתי חייב להיות לא ב-100%, אני צריך להיות ב-150% בכדי להתברג ולתפוס מקום בהרכב או לשחק או להגיע למשהו. אני בטוח שהוא יעבוד קשה, אני בטוח שהוא יעשה את כל המאמצים ש... וכשלשחק תחת מטר כללות גזעניות במקרה הטוב, ולפעמים זה גם... תשמע, זה צריך אופי, תשמע, אני... מה, צריך אופי בזה? אני לא זוכר, ואני עוקב, ואני קורא, ואני רואה בטלוויזיה, זידן, פעם אחד, אמרו לו, אמא שלך או אחותך...
מול 2 מיליארד איש בשידור ישיר בגמר גביע העולמי, והייתי במשחק הזה, נגח לו בחזה. אני לא זוכר משחק, אני לא זוכר משחק ששיחקתי, שלא קיללו אותי כל המשחק, לא רק את האמא ואת הדודה. מה לא עשו לי וכמה ירקו עליי, אבל אתה צריך להיות חכם בספורט. היום גם לשמחתנו הכדורגלנים של היום לא סופגים עשירית ממה שג'ימי ספג בזמנו, זה דבר אחד, וכרם אשור כנראה יספוג מעט גזענות במובן של האצטדיונים, אבל כל מקום אליו מכבי תלך והולכת לעשרות ערים באירופה, הסיפור הולך להיות כרם אשור, כי זה היסטוריה, כדורסלן ערבי ראשון, ולמישהו כזה שלא אוהב לדבר על זה, לפחות עד עכשיו הוא לא דיבר והוא בחור בן 25, לא הולך להיות לו קל, כי אנשים לא הולכים להסתכל עליו כעל שחקן כדורסל, אלא הולכים להסתכל עליו כעל ערבי, כי זה סיפור כל כך יוצא דופן, במיוחד בעולם, הוא צריך להיות מוכן לזה, כי זה לא יהיה לו קל. אתה רואה אותו, נהיה שחקן משמעותי במכבי, בין האמריקאים ו... קודם כל, הישראלים צריך להבין את הקונטקסט, הישראלים בשנים האחרונות מאוד מאוד חלשים בכדורסל, לכן אין כמעט ישראלים בולטים. הוא באמת יוצא דופן, שבבני השרון בלט בצורה יוצא דופן, מכבי זה עולם אחר, אבל אני רואה אותו כשחקן לגיטימי בהחלט ברוטציה. נבחרת הוא צריך להיות שחקן מוביל, הוא צריך להיות אחד מהשלושה ארבעה הטובים. זהו, עד היום לא סתיק בנבחרת, גם כן. איך שחקן עד גיל 25 לא בנבחרת, או עד גיל 23 בכלל לא הכרנו אותו, אנשי הכדורסל. האם זה לא בגלל שהוא ערבי? ברור, את התשובה ברורה מאליו. כמו שג'ימי אמר, הסטנדרט הרבה יותר גבוה, הוא צריך להצטיין בצורה יתרה. אבל הלוואי שהוא יעשה את זה. כן. אגב, בשיח, זה שאנחנו מדברים עכשיו, שחקן ערבי, שחקן ערבי, אנחנו צריכים לעשות את זה או שאפשר להחליק את זה? לא, לא, לא. או שאנחנו עדיין לא שם? חייבים לעשות את זה, כי חייבים להאיר את האור לזה ש50 שנה אין ספורטאים ערבים באולימפיאדה, אין משאבים, אין בריכות שחייה, אין מגרשי טניס, אין אולמות התעמלות, אין מגרשי כדורסל. חייבים לדבר על זה. אם לא נדבר על זה ולא נשים... כל מי שאחראי על הנושא הזה, זה הכדורסל, ואם זה כל מי שאחראי, ואם זה משרד ספורט, כן. שכל רוצים הזמן שנשתיק את זה. מהללים, לתת לאנשים את האפשרויות. כדורסל ככל מחוברים, אבל הוא יבין מנצרת. לאט לאט יבינו אנשים שזה מעניין, וזה גם החיבור, כאילו, כל החיבורים האלה הם רק יכולים לעשות טוב. ואפרופו מה שאמרתם על בריכות שחייה והכל, מירי רגב בדיוק אמרה שהיא רוצה שהתקציב שנה הבאה יהיה גם לפריפריה, אז הנה, אנחנו באים כאן... תלוי לאיפה, בעוד שנה נדבר ונראה... אנחנו מעבירים את המסר. תודה רבה לשניכם, ונאחל בהצלחה. אבל אפילו נתחיל לראות כדורסל. גם אתה. טוב, מה שנקרא מגזענות לנושא קרוב, לשנאה, זה ממש החיות, רגשות... לא מגרשים, כן, בדיוק, ובכלל, השנאה, כן. באחרונה חשף אייטם רכילותי, אני קראתי, מאוד התרגשתי. מסתבר שיש, כן, נכון, מסתבר שיש זוגיות חדשה בין אורנה בענאי, השחקנית הקומיקאית, לבין השחקנית והכותבת, בתחן סבג. מאוד משמח, כן. אבל התגובות ברשת היו קצת פחות משמחות. כן. בוא נגיד את זה ככה. פחות חום ואהבה. כן, איתנו באולפן ענת רוזיליו, שעקבה אחרי התגובות האלה, היא מנהלת, את מנהלת פרויקט דוח השנאה של... כן, דרל קצנלסון. אז רגע, בעניין הפרשה הזאת של בנאי וסבק, בכלל בנאי היא כמו ג'ימבורי להייטרס, לא? היא אישה, היא מזרחית, היא לסבית, היא שמאלנית. רק חסר לה להיות ערבייה, ואז היא בכלל, היא בכל המגזרים שדמם מותר ברשת, שהם נשים, ערבים, שמאלנים וקהילת הלהט"ב. אלה האוכלוסיות בעצם שסופגות, אני אומרת שדמן מותר. למה דמן מותר? כי את יכולה לשמוע קריאות מכלילות מצד מקבלי החלטות או מאנשים בעלי השפעה על הקהילות האלה, אז הציבור מרשה לעצמו. זאת אומרת, זה סוג של מיקרוקוסמוס על בכלל על הקהילות שסופגות פגיעה, אבל הסיפור הזה ספציפית הוא איזשהו זרקור על איך אנחנו מתייחסים לקהילה הזאת. יש פער גדול בין הדימוי
התל אביבי והפתוח לרכשי הציבור. זאת אומרת, זה מעבר לקריאות המאוד אלימות והתיאורים המיזוגנים, המינים המאוד מאוד קשים, כן, שכל ילד יכול להיחשף אליהם. כן. יש גם את התיאורים שדווקא בגלל שהם מדינים, הם מסבירים לנו כמה אנחנו, כמה הפער הוא גדול. זה תיאורים כמו, אין בעיה, אבל למה צריך לשים תמונה? אז ומה שאת מרכזת זה בעצם את דוח השנאה שאמור לנטר את זה? דוח השנאה זאת פלטפורמות, זה פלטפורמה טכנולוגית בשיתוף חברת המחקר ויגו, שמנטרת בכל רגע נתון את מופעי השנאה ברשת. שזה מופעים של טוקבקים? פייסבוק, טוקבקים, אינסטגרם, שיחות ותגובות. וזה נותן סוג של פולס כזה לאיפה בעצם נמצאים מוקדי השנאה. בגלל זה אנחנו אומרים, ואנחנו אומרים את זה על בסיס הנתונים שאנחנו אוספים, שעיקר ההסתה והשנאה זה נגד נשים, ערבים, שמאלנים, להט"ב, בתקופות מסוימות נגד חרדים, שזה מאוד עולה, תלוי מה קורה בכנסת ובקרב כן. מקבלי החלטות. אבל הדבר הזה, כאילו לצערי, נשאר קבוע על אותם... זה כיוון הרוח. אבל זה קצת הפוך למה שקורה בעולם. נראה שאנחנו הרבה יותר מקבלים להט"בים. אנחנו הרבה יותר מכבדים את מצעדי הגאווה. היה עכשיו מצעד גאווה בבאר שבע. יש הבדל, ואני מרגישה את זה, בין רוח המפקד למעלה. זאת אומרת, אנחנו חיים בחברה שלא מקבלת בכלל להט"ב. זאת אומרת, כמדיניות, מבחינת דברים שנותנים להם, מבחינת משרד החינוך, מבחינת ניסויים, מבחינת כל מיני דברים קטנים. אבל הדימוי שאנחנו רואים, נגיד, אנחנו רואים מצד גאווה, ואנחנו רואים את תל אביב יש פער מאוד גדול, ואת הפער הזה אפשר לראות רק ברשת. שאנשים באמת מרשים לעצמם להצטלם עם ילדים ולהגיד דברים מאוד מאוד קשים על זוגות בקהילה הזאת. אנחנו מדברים על 400 אלף קריאות גזעניות נגד הקהילה. בשנה. אנחנו מדברים על כל חצי שעה יש קריאה לאקט אלים נגד מישהו מהקהילה. זאת אומרת, צריך להרוג, צריך לרצוח, צריך לאנוס, צריך לשרוף. כל חצי שעה, כאילו, הקריאות לאלימות מאוד מאוד גבוהות בקרב, בכלל, יחסית גם לשאר המגזרים המותקפים. מתי הודעה, תגובה בפייסבוק או מאמר, מתי הוא הופך לשנאה? זאת אומרת, ברור שאיום ברצח... אתה יודע, אנחנו ממש התלבטנו איך לקרוא לזה. רצינו להתעסק בגזענות, ואז אמרנו, טוב, לא כל דבר זה גזענות, לא כל דבר זה גזע. כן. אז בהסתה לא כל דבר זה סדר. אמרנו, כל דבר שמעורר שנאה, בעצם שכאילו מלבה את השנאה ולא, כן. ולא ההפך. שזה מקללות עד לקריאות גזעניות, קריאות מכלילות, קריאות פוגעניות. אז כל הדבר הזה ביחד, זה סוג של, אני קורא לזה, האחיריה של הרשת. אגב, אתם מנסות לעשות עם זה משהו? אנחנו עושים עם זה משהו. אנחנו הקמנו לפני שנה קליניקה משפטית למאבק בפשעי שנאה, על שמה של שירה בנקי עם המרכז הבינתחומי, כדי לקחת את כל... אנחנו עושים את זה כדי... כי הבנו שאין מספיק נתונים. אבל גם כשאספנו את זה במשך שנה, הבנו שעם נתונים אנחנו לא יודעים לעשות כלום. Okay. ואז הקמנו את הקליניקה, חברנו להורים של שירה בנקי, והקמנו את זה על שמה. בעיקר שזה אחד המחקרים הראשונים שהוצאנו, זה היה סביב הרצח של שירה, okay. שראינו שם 4,000 אנשים שהיללו את הרוצח. Wow. עכשיו, וזה נתן לנו סתירת לחי שהבנו שאנחנו לא יודעים כלום, שום דבר. ומשם יצאנו בעצם, והקליניקה אמורה באמת לטפל בנושאים של מדיניות ובנושאים של משפט, בנושאים שהם לגמרי, כל הסיפור של הרשת הוא כמו מה שהיה עם פגיעות, עם החוק להטרדה מינית לפני 30 שנה. זאת אומרת, הוטרדת מינית בעבודה שלך, לא יודעת מה לעשות עם זה. אוקיי, מה אני אעשה עם זה עכשיו? אלוהים אדירים. רגע, אז עכשיו, מה אורנה בנאי ובת חן סבג, אם הן היו רוצות לעשות משהו, הן יכולות לעשות משהו נגד מגיב 302 בלא יודע מאחד האתרים? אני חושבת שכרגע, באופן הגס, קריאות לאלימות זה פר-אקסלנס עבירה על החוק. אז זאת אומרת, דברים של צריך שיהרגו אותם, והלוואי והם יחטפו. טוב, כאילו, אתה יודע, דברים כאלה, אז אפשר למצוא. אבל שוב, כרגע זה נופל בין הכיסאות, בין פרקליטות, שכאילו, בצדק, אני יכולה להבין, אתם מפחדת את חופש הביטוי, לבין המשטרה שלא פותחת בלי. אז כרגע, בגלל זה יש את הקליניקה, ואנחנו... בהצלחה לכם. מפליצים את הדברים. תודה רבה. טוב, בואו נזכר במילותיו של הלל הזקן. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. היית רוצה שככה יגידו עליך, או עלייך? ניסוח מדויק. כן. ככה פשוט, ככה תעשו. בדיוק. טוב, אחד מהביטויים התקשורתיים, אפרופו, הכל היום קשור, ממש הוליסטי. אנחנו מבטיחים לכם שבסוף יהיה לנו שמח בתוכנית. בסוף תהיה מסקנה. אחד מהביטויים הכי שנואים עליי זה הישראלי המכוער. אני לא אוהב את הביטוי הזה, אבל לפעמים אין ברירה, אין ברירה, אלא להשתמש בביטוי הזה. ולמה? כי חוף קצא, באילת, חוף בתולי, יפהפה, רק ביום חמישי האחרון הוא נפתח לציבור אחרי 50 שנה בטקס חגיגי.
רק נפתח וכבר עבר ונדליזם, ולא סתם, אנשים פשוט קרטו אלמוגים, ואלמוגים, בואו נזכיר, הם לא רק יפים ומהממים, הם גם בעלי חיים. איי, איי, כן, באילת יש גם חשש לאסון אקולוגי, המון דגים נמצאו מתים בחופי מפרץ אילת, מאוד משונה. איתנו מאיה יעקובס, מנכ"לית עמותת צלול, שלום. היי. מה נשמע? להתחשב. מה בעצם קורה שם באילת? נתחיל עם הדגים, שזה, אני מבין... הדגים זה עדיין בחקירה, לא ברור. זה עוד היה לפני שבעצם נפתח חוף קצא, פתאום ראו הרבה דגים מתים, שלחו את זה לטוקסולוג, עדיין לא יודעים מה קורה שם. כנראה שמישהו גרם לזיהום. יש אלף ואחד גורמים שיכולים לגרום לזיהום במפרץ. כשהגורמים החשודים הם האנשים שבאים ועושים דברים? זה יכול להיות מדייגים שמנסים שיטות, ועד חומר שדלף מהנמל או מחיל הים. אבל זה לא קשור לאסון האקולוגי שהיה עכשיו באשלים, נכון? זה לא מגיע לשם, זה לא קשור, זה לא באוויר, זה לא... זה כל אסון, יש את המקום שלו. תרצו לדבר על זה בפני עצמו. עוד משהו לא קשור. אז בואו נדבר על האלמוגים הזה, זה כוח מעצבן. חוף קצא. חוף קצא זה קו צינור אילת אשקלון. זה חוף שהיה עד לפני שבוע, פחות משבוע, נמל נפט. אנחנו כל השנים נלחמנו לשחרור החוף מידי נמל הנפט, לא כדי שיפקירו אותו בידי הציבור. ראש העיר אמר שהוא יהפוך את זה לחוף אקולוגי, לא היה ברור לגמרי למה הוא מתכוון כשהוא אומר חוף אקולוגי. לנו הייתה רשימה ארוכה של דרישות ותנאים למה עושים כדי שפותחים את החוף. קודם כל אמרת שזה חוף בתולי ויפה, זה לא היה חוף בתולי ויפה, זה היה חוף עם הרבה צינורות והרבה גועל נפש שהוזנח לאורך השנים, אבל הגדולה של המקום זה מתחת למים, כי בעצם כשכל כך הרבה שנים כף רגל של הציבור הרחב, כי הם השתמשו בזה כחוף פרטי, אבל הציבור הרחב לא הלך, ובאמת זו שמורת טבע ייחודית ברמה בינלאומית. מה זה אומר? זה אומר, התופעה של התחמצנות אלמוגים, זו תופעה שקורית בכל העולם, היא קורית בגלל התחממות המים באוקיינוסים, ובגלל זיהום. ובעצם למשל יש תריף הענק באוסטרליה, שהוא מוכר ורואים אותו מהחלל, חצי ממנו כבר מת היום, זאת אומרת, כשזה נהיה לבן לגמרי, זה התחמצנות, וזה הולך. אוקיי, אז עכשיו... עשיתם מאבק, באו אנשים, הדבר הראשון שאנשים עושים... לוקחים מזכרת. לוקחים מזכרת על מוג, אני... לא, אבל אני מבין את זה. תסבירי מה הנזק של לקחת על מוגים. הנזק הוא שאנשים באו והוציאו. אבל מה זה אומר? אנשים יכולים לומר, אוקיי, זה לא יפה. מדובר בבית גידול נדיר לבעלי חיים, והאלמוגים עצמם, אותם צריך לשמר, כי האלמוגים עצמם נמצאים בסכנה ואסור לגעת בהם. הרשימה של הדרישות שלנו הייתה מחמירה ברמה שצריך להגביל כמה אנשים נכנסים לחוף. אסור לעשן סיגריה בחוף בגלל העשן, בגלל הבדלים, ואלה מאות אנשים פתאום הלכו לחוף, והם טוענים שיש פיקוח. אבל ברגע שאתה לוקח אלמוג, אתה הורס את כל מי שהיה לצידו? את פוגעת במישהו, אני לא יודעת מה חומרת הנזק וכמה זה נעשה. ראינו תמונות שהן מאוד קשות, בינתיים קיבלתי טלפונים שטענו שזה בכלל תמונות מפוברקות, ושאני נופלת פה קורבן למלחמות בין עיריית אילת לרשות הטבע והגנים שרוצים לנהל את החוף. אותי לא מעניין כל הדברים האלה. לנו יש פה שמורת טבע ייחודית שצריך לעשות את כל מה שצריך כדי לשמור על זה, והמשרד להגנת הסביבה צריך לעשות סדר בין הרניצים. כל מה שצריך זה פשוט לא לתת לאנשים להגיע. להיכנס, נכון. עד שהם לא מסדירים, לא לתת להיכנס. קודם כל, זה לא נמל נפט, זה כבר מעולה. עכשיו... תחדנו קודם מה אתם עושים, ואז רק תפתחו. אני מבין שגם יש איזה ויכוח מי אחראי על זה, נכון? הרי אתם עמותה, אין לכם, אתם לא יכולים לאכוף. נכון. אז יש ויכוח בין רשות הטבע והגנים לעירייה, זה הסיפור? כן, הם רבים על הקצאות תקציבים, מי אחראי, מי מפקח. שני הצדדים טוענים שהיו להם מפקחים בשטח, מאשימים אחד לשני. באמת, זה לא מעניין אותי, שיריבו כמה שהם רוצים, שלא ייתנו לאנשים להיכנס לחוף עד שהם לא מכריעים בעניין הזה. ואני קוראת מפה לשר להגנת הסביבה, כרגולטור ראשי, שיהיה זה שיכריע. אפרופו, דיברנו על החופים באילת. אותי זה קצת לא מפתיע שאנשים באים ולוקחים אלמוגים. הם הגיעו לאילת לחופשה, זה לא הבית שלהם, הם ילכו משם אחר כך. יש הבדל בין הזיהום והאסונות טבע שיש בחופים באילת וחופים אחרים בארץ? ההתנהגות המגעילה היא התנהגות מעגעילה. באמת, ובאמת הייתה פה סקרנות סי בגלל שהיה בילדאפ על העניין הזה, אז כולם רצו לשם, והיה צריך לחשוב על זה מראש, זה כמו פותחים דנקן דונלדס אצלנו, יש לנו תורים מסביב לבלוק, אנשים לא נורמליים, הם גבים גם בלי שום פרופורציות. ופה יש לנו ממש נזק, שאם אנחנו לא נעצור עכשיו, אנחנו כמה ימים אחרי, אם הם לא יסגרו את זה עכשיו, תוך חודש לא יהיה על מה לשמור בקצב הזה. תודה רבה לך. תודה. ותודה לכם שאתם מעלים את הנושא. תודה. כן, טוב, נצא להפסקה קצרה, ולאחריה, חברי המיזם, יש לנו אוכל, נפגשים בשוק ומצילים את האוכל שנזרק. אנחנו נדבר עם מנהל המיזם, וגם נדבר על סטארט-אפים שעובדים על טכנולוגיה שתקרא לנו את המחשבות. כבר חוזרים.
הערב, מפלגת העבודה בוחרת מנהיג. ערב שידורי מיוחד של כאן ועכשיו, בדיגיטל, ברדיו ובטלוויזיה. ב-8, חדשות הערב עם גאולה אבן סער. אחר כך, העבודה בוחרת, משדר מיוחד מכל מוקדי ההתרחשויות. ואז, רומי נוימרק עם חדשות הלילה לסיכום יום הפריימריז. העבודה בוחרת, הערב ב-8, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. השבוע, בחדשות הערב. בסביבה שבה אנחנו גרים, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. מפני חיות הטבע. כיצד ישראל הופכת לאוסף של בועות מגודרות? זה למעשה הביטוי האחרון של הביצור. האירוני. יש לך תחושה של חברה סגורה, שאתה דומה לאנשים האחרים. החשדנות מתפשטת. השער הזה סגור בדיוק לאנשים כמוך. הכניסה עם בעלי דם כחול. הביטחון מחייב. זה אלמנט סופר חשוב בלחימה בטרור. והתרבויות מתנגשות. המחבל האחרון שתפסו בו ביישוב, שרפו את הגופה שלו עם נפט. מבוצרים, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע ב-8 בחדשות הערב. פעם בקרפול קריוקי אני גאה לארח באוטו המפנק הזה את אחת הזמרות הגדולות ביותר במוזיקה העברית. יש לה קול מדהים, יש לה שירים מדהימים. די, ניקי, די. אתה מביך אותי. קרפול קריוקי, רביעי ב-10. שולם עליכם. אולי אפשר את המחסום כאן? איזה כיף לי. אני לא אכיף עליך, מה שלומך? קיבלתי מה שביקשתי. ואנחנו עושים סדרה על טרמפיסטים. איזה מגניב! עכשיו המשיח? כן. אז מי תפס על מי טרמפ? זה כבר שאלה חשובה. שאלה חשובה. הטרמפיסטים, סדרת רשת, עכשיו בפרקים חדשים. כאן, באתר, ביוטיוב, בפייסבוק. בכל העולם נשמעות קריאות להצלת אוכל שנזרק, שמעת? כן, את הקריאות. כן. בטח. יופי. וגם בארץ אנחנו לא נשארים אדישים למצב, מתעדכנים, ובכל יום שישי מתאספים בשוק הקרמל בתל אביב, חבורה צעירה, הם קוראים לעצמם, יש לנו אוכל, והם מלקטים אוכל מוצל. לא קרה בצל. לא קרה, רק הצילו אותו. כמו דולפין. בדיוק. איתנו יונתן יובל, מנהל המיזם. יונתן, שלום, ספר לנו על המיזם שלכם. אז אנחנו מיזם שנקרא יש לנו אוכל, ואנחנו נפגשים פה בכל יום שישי ברבע לחמש לפני שהשוק מתחיל להיסגר, ואנחנו אוספים ביחד מזון לפני שהוא נזרק לפחים, מזון טרי, ולמעשה מנסים להציל כמה שיותר אוכל מגורל של פחי השפעה, ואנחנו מרכזים אותו כאן בכניסה לשוק ודואגים שהוא יגיע לכמה שיותר פיות, וכל מי שעובר יכול לקחת מהאוכל שאנחנו אוספים. איך הגעתם לרעיון? מה האג'נדה שעומדת מאחורי הפרויקט הזה? האג'נדה היא מאוד רחבה. כלומר, קודם כל, יש פה איזשהו מענה שאנחנו מנסים לתת לבעיה מאוד מאוד גדולה שאנחנו מבחינים בה, שלמעלה מ-40% מהאוכל שמיוצר מגיע לפחים לפני שהוא מגיע לפיות. וזאת בעיה חברתית, בעיה כלכלית, שבעצם היא בעיה של כולם. בדרך כלל כשמדברים על מזון שמתבזבז, אז ישר מדברים על אנשים נזקקים שאין להם מספיק אוכל, אבל כשאנחנו מסתכלים על המספרים ואנחנו מסתכלים על הכמות, אז מהר מאוד אנחנו מבינים שהבעיה הזאת היא בעיה הרבה יותר רחבה שנוגעת לכולנו. וואו. טוב, אתם בשוק, אבל מי קהל היעד? מי בא לקחת את האוכל? ממש מי שרוצה. מגיעים לפה מכל הקשת הסוציו-אקונומית ומכל הגילאים, והחל יש פה אמאות שמגיעות עם הבנות שלהם, יש פה אנשים צעירים, סטודנטים, יש פה אנשים מבוגרים, יש פה אנשים קשי יום, יש פה אנשים שגרים בצפון תל אביב, באמת כולם מגיעים וכולם מתאחדים פה סביב המטרה הזאת. תגיד, זה לא קצת מגיע לאסוף אוכל מהרצפה? אני חושב שברגע ש... כאילו בדרך כלל מה שקשה לאנשים זה דווקא פחות שזה מגיל, כי זה לא כל כך מגיל. כי זה בסופו של דבר אוכל, כולנו יוצא לגעת באוכל רכוב לפעמים, זה באמת לא כזה נורא. אני חושב שלרוב האנשים, לפחות בהתחלה, קצת קשה עם הקונספט של לשים את עצמך במקום שאת אוספת אוכל כשאת לבנה ואת לא אמורה לעשות את זה. וזה בדרך כלל איזשהו מהלך רגשי שמאוד מאוד קשה לעשות, אבל ברגע שמתחילים לעשות את זה וברגע שמתחילים למלא ארגזים מלאים באוכל ואנחנו מקבלים את היכולת גם
לקחת לעצמנו מלא אוכל ולחלק לאנשים אחרים אוכל, אז פשוט מהר מאוד זה נהיה כיף ומענה ומלא באדרנלין, וגם האנשים הכי, כאילו אנשים שבאים לפה ובהתחלה הם מפוחדים וכזה לא יודעים מה לעשות, אז רואים אותם אחרי איזה 20 דקות פשוט הולכים עם, עם ארגזים מאושרים ו, ונכנסים לזה, כי זה פשוט אי אפשר שלא ליהנות מ... להציל כל כך הרבה אוכל ולהעניק אותו לאנשים אחרים ולעצמנו, זה מדבק. וואו, טוב, כמה כסף חסכת השנה? וואו, מלא. ממש כאילו... אני חושב שבחודשיים האחרונים הוצאתי אולי 60-80 שקל על אוכל. וואו. בסך הכל. לא הרבה, תגיד, אז מה התוכניות לעתיד? אז יש הרבה מה תוכניות לעתיד. התוכנית הכי קרובה לעתיד זה שבסוף החודש, בחמישי לאוגוסט, יש אירוע תרמה. למיזם, יש לנו אוכל, ובו אנחנו נעשה בעצם ארוחה מאוד מאוד גדולה מאוכל שנאסוף. יבשל אותה השף של אנסטסיה, יהיה אוכל טבעוני מאוד מאוד טעים, אוכל מוצל, יהיה פאנל של אנשים שמדברים על העשייה שלהם, יהיה באמת ממש כיף, זה יקרה במועדון הצימר, ואני מזמין מי שרוצה להישאר מותקן לחפש אותנו בפייסבוק, את יש לנו אוכל, יש ממש קבוצה שאנחנו משתפים שם בכל הפעילויות שלנו, ויש הרבה תוכניות מרגשות לעתיד הקרוב, ואני מקווה שהם יתרחשו. טוב, מעולה, מלא בהצלחה. תודה רבה. וואו, היית עושה את זה? עודים מוצלים, כן, לא יודע, הייתי עושה את זה. את היית עושה את זה? בתחילת הרעיון לא. בסוף קצת יותר, כן. אבל קצת יותר. כן, למה לא בעצם? גם ראיתי את האוכל, וחוץ מהבנה משום שהיה מצב קשה. די טרי. טוב, נמשיך הלאה, נכון? כן. האם אפשר לקרוא את המחשבות שלנו? האם כדאי? בסוף השבוע התראיינה דוקטור מרילו ג'ספר ל-NBC, היא בחירה לשעבר בגוגל, באינטל, בפייסבוק, והיא אמרה שתוך 8 שנים, שזה כלום, תתפתח טכנולוגיה שתוכל לקרוא את המחשבות שלנו. איתנו אהוד קינן, עורך נקסט, אתה קורא את המחשבות שלנו עכשיו? לא ברגע זה, אבל הצפה רעיון. ספר קצת על הדבר הזה. אתה קודם כל, אתה מפחד מזה, נכון? אני כבר קראתי את המחשבה שלך. בהחלט. כן. אז קודם כל, בואו נתחיל מהמפחיד. אפשר כבר עכשיו לקרוא את המחשבות שלכם. צפיתי את תוכן הכיר בכתבה של 60 Minutes מ-2009, שבו הראו איך עושים את זה במכונת MRI. המכונות האלה שאין מספיק מהן בישראל וכו' וכו', אנחנו מכירים. MRI זה המכונות הבריאות, לא ה-CT. כן, כן. זה אלה שמבוססות על שדה אלקטרומגנטי, צינור כזה. ישבתי בכזה מאוד רועש, 45 דקות חסוך על הזוז מילימטר, וזה מביא לך תמונות של המוח בפרוסות. זה מה שהמכונה הזאת עושה. אז התת פיתוח של הדבר הזה נקרא. זה מה שיש לך בקופסה? יש לי מכונת MRI בתוך הקופסה, תביאו את ליצמן. סליחה. זה עכשיו האוכל המוצל ממש... זהו, אז הטכנולוגיה שהתפתחה מזה נקראת FMRI, F-Functional, פונקציונלי, פעילותי. וזה בעצם מאפשר לקחת לא סתם תמונה סטטית של המוח, אלא להבין איזה תנועה של דם ושל חמצן יש בתוך תאי המוח. אבל איך משם מגיעים לקריאת מחשבות? כי לראות גידולים אני יכולה להבין. אז בוא, אני אפסיק את המתח ואני אוציא את הפריט מהקופסה. כן. אז גם בכתבה הדגימו את זה ככה, אז עכשיו אני מראה לכם מברג. כן. ואתם חושבים על מברג, וכל אחד מאיתנו חושב על מברג, והצופים חושבים על מברג, וזה מציט איזה נקודה במוח שקשורה לאביזר הזה, לזיכרון עם מברג. רגע, יש לנו מקום במוח שלנו ששם שמור המילה מברג, ועם... פחות או יותר. יש לו מקום במוח שלך ששמור בו המילה ג'ניפר אניסטון. אה, זה בטוח. כן. ממש מצאו את זה גם. אותה לא יכולתי להביא בקופסה, אבל כן. זאת אומרת, יש, זה באזורים שונים במוח, כי חלקנו, זה מתקשר להם לעבודה, חלקנו מפחדים כי נפל עליהם מברג על הרגל, כל מיני... אבל בגדול אפשר לעשות איזשהו ממוצע ולהבין איפה נדלק משהו במוח כשאנחנו חושבים על מברג. ואפשר לקייל את המכונה הזאת, להראות למישהו מברג, לשים אותך במכונת MRI. אוקיי. אבל מכאן לקריאת מחשבות. מכאן לקריאת מחשבות. אני יכולה להבין למה יכולים להאמין לי שיראו מברג, אבל מחשבות מורכבות, כמו אלה שאנחנו מעוררים לנו. מחשבות מורכבות אנחנו עוד רחוקים. כרגע זה ברמה של מילים פה ושם, מילים שאפשר להגיד, או רעיונות. ומה שהדוקטורית שציינת, מרי לו ג'ספר, מה שהיא רוצה לעשות זה לצמצם את מכונת MRI הגדולה למשהו שבאמת ייכנס לקופסה הזאת. אוקיי. לכובע. ובכובע הזה, כן. מה כובע קסמים? מצנפת המיון של הארי פוטר? זה גאוני. בכובע הזה, כן, זה נשמע משהו פנטסטי, אבל בכובע הזה יהיו... ג'יי קיי רולינג חזתה הכל, אני אומרת לכם.
ברור. כן. יהיו נורות אינפרה אדום, שכמו שאנחנו יודעים, נורות אינפרה אדום משתמשים בהם למשל למדוד רוויית חמצן באצבע, למי שיצא לו, שמים כזה מתקן על האצבע, והוא הופך את האור לשקוף. אוקיי. ומצד השני קורה, אז פחות או יותר אותו עקרון, אני ממש מפשט עבודה של שנים שהיא עושה שם. אבל ככה זה יהיה, ובעצם להשתמש באותה טכנולוגיה, לראות איפה נדלק במוח דברים. לקחת מחקר מאלפי, עשרות אלפי אנשים שכבר בדקו את המוח שלהם. כן. וראו מה קורה כשהם חושבים על מברג או כל חפץ אחר או ג'ניפר אניסטון. יש עוד דוגמאות כאלה? אילן מאסק. כן. היזם שיצר את טסלה ושרוצה לטוס לחלל. הוא עובד על משהו, אבל אצלו זה יותר פול שאני רוצה ממש לסמנים. את המחשבות שלא הייתי רוצה לקרוא. וואו, וואו, וואו. אני חושבת שיש לו כל כך הרבה מחשבות בו זמנית, שכל כך כוללות השתלטות על העולם ו... הייתי רוצה לחשוב לפניו על ההמצאות שלו, להיות מיליונר. עכשיו תגיד, אוקיי, בוא, למה? זאת אומרת, מה הם יפיקו מזה? זאת אומרת, למה זה ברור? זה הדבר הכי מסגן בעולם, לראות מה... מה הם רוצים? למכור לנו עוד פרסומות פשוט? קודם כל, תמיד. תמיד. כן. אתה יודע, יש כל מיני דברים. החל מלעזור לאנשים משותקים או פגועים להביע את עצמם ולזוז, וזה המטרה העילאית. וזה כבר קורה קצת, לא? זה קורה, כן. מכונות שמאפשרות לנחימה להביא כוס לאנשים משותקים? כן, יש מכונות שמאפשרות לחבר את האלקטרודות למוח שלנו ולפענח את האותות החשמליים שנועדו להזיז את היד, אז בעצם ככה להזיז או את היד שלנו באמצעות מעקף, כאילו פשוט חוט מכאן לכאן, או להזיז יד רובוטית. למה אנחנו מפחדים מזה כל כך? אני חוזר לשאלה הראשונה שלך. למה אנחנו... כי זה נורא חרטי... כי אתה חושב על משהו שאתה לא רוצה שאף אחד יחשוב עליו. אנחנו חושבים על זה עכשיו. אני רוצה שאף אחד לא ידע שאני חושב עליו, נכון? זה בעצם. זה בעצם זה, אבל אנחנו מפחדים בעיקר כי הטכנולוגיה מתפתחת מאוד מאוד מהר, והחוקים והאתיקה לא מספיקים להדביק את הקצב. ומה מותר לעשות עם המחשבות האלה? והאם לפייסבוק גם עובדים על זה, הודו שעובדים על זה? האם אני חייב להסכים לתנאי השימוש, ואז זה אומר שהם יקרו את כל המחשבות שלי כל הזמן? האם מותר לי לסרב? האם מותר להצטרף לפייסבוק, אבל לסרב רק לחלק של הקריאת מחשבות? זאת אומרת, יש פה הרבה דברים שאנחנו כחברה לא קבענו מה מותר ומה אסור, ופתאום הטכנולוגיה רצה קדימה. ואם פייסבוק לא משנה על איזה כפתור איסור שימוש, אתה תלחץ, הם משתמשו. אתה גם לא תקרא את התנאי שימוש. תגיד, יאללה, בסדר. אני בעיקר סקרן. יפה. אז זה גרסת האומץ של הפחד היא סכנות. כל הכבוד לרות קינן, תודה שבאת עם המחשבות המרתקות האלה. בסוף השבוע למדתי ששילה מייקלס הלכה לעולמה בגיל 78. אנחנו מהעתיד לעבר. כן. עליה השלום באמת שילה מייקלס, אבל מי זאת ולמה זה צריך לעניין אותנו? אז ככה, מייקלס היא דמות חשובה מאוד בפמיניזם. היא זו שהכניסה לשימוש את התואר מיס כדי לתאר אישה. עד אז היה רק מיסיז שתיאר אישה נשואה ומאסטר שתיאר כל גבר. אז היא אומנם לא המציאה את הביטוי הזה, אבל כשהיא שמעה אותו בפעם הראשונה, היא הבינה שזו המילה שחיפשה כל חייה, מילה שפשוט התייחס לאישה בלי להגדיר את השייכות שלה לגבר. הכבוד. נכון. יפה. אז היא התחילה להשתמש במילה הזאת בתוכנית הרדיו שלה אי שם בסוף שנות ה-60, וההגדרה תפסה, האמריקאים קנו את זה. והיום זה אולי נראה לנו כמו משהו מאוד פשוט וטריוויאלי, אבל נסו לחשוב על אמריקה של אז, שבה כל מה שנשים עשו היה בעיקר להיות עקרות בית ולגדל ילדים. יפה, כבוד גדול, זה הכוח של השפה. היא קובעת את התודעה, יפה מאוד. זה כמובן באסוציאציה, זה זורק אותנו לישראל של ימינו. תמיד אנחנו מתווכחים ככה, אם אומרים, איך אומרים, בעלי, ראי, בן זוגי. אנשים צודקות, אין שום סיבה להתייחס לאישה כרכוש של הגבר, זה בטוח, וצריך להביא חלופות. אשתי זה על הכיפק, נכון? זה אפשר להסכים על זה. אבל בעלי, מה גלית אומרת? אם תגידי לה מה שלום בעלך, היא תאכל לך את הראש, כי אני לא הבעלים שלה, היא לא כלבה, היא בן אדם, צודקת ב-100%. בן זוג שלי עדיין לא קיבל את התואר בעל, והוא יודע שהוא גם לעולם לא יקבל אותו, על אף זוגיות ארוכת שנים. אבל התחלתי לחפש מה דעתה של האקדמיה העברית, לשון עברית בנושא, ותמיד דעתה היא כמובן 18 עמודים, אני ממליצה בחום לקרוא, אבל הנה התמצית. למילה בעל נוצרו ברבות השנים שתי משמעויות. הם טוענים שכשאומרים בעל לא מתכוונים לבעלים של, פשוט לפוזיציה של גבר שנשוי לאישה, אז אין סיבה לשנות את השפה, אבל הם אומרים עוד משהו לגבי המילה אישי, האיש שלי, שזה מופיע כבר בתנ"ך. איפה אתה בטח מחבב את הציטוט הזה? הושע, הושע הנביא, אחד מהנביאים הטובים, אמר, ביום ההוא יק
נאום אדוני, תקראי אישי, ולא תקראי לי עוד בעלי. איזה מלך. חמוד ונסיך. כן. והכי מגניב בעיניי, זה שדוד בן גוריון, שהייתה לו דעה בהכל, ושלחתי בהכל, וחזה עתידות, גם הייתה לו דעה גם בעניין הזה. הנה מזכר, מה שאתם רואים עכשיו, זה מזכר מ-1953. בו הוא כותב, לדעתי, יש לומר אישי ואשתי, במילה בעל, יש משמעות של עבודה זרה, זה לא הולם את כבוד האישה, שהיא כמובן שווה לגמרי בזכויותיה לאיש. כל הכבוד לבן גוריון. אגידו כן לזקן, חברים. כן. יפה מאוד. זהו, ואנחנו סיימנו בנימה פמיניסטית זו, חמש מקורי, אחרינו שש כלכלה עם דוב גילר, אבל לפני זה מבזק עם זוהר סדן. להתראות. להתראות.